איזה מזל, אני אומר לעצמי, איזה מזל שיש ברכות בראש השנה, ושבוע, 10 ימים לפני החג, כבר יש לוביה אצל הירקנים ברמת גן. הנה הלוביה הירוקה שלנו, יותר טעימה מכל חטיף אחר, חבל שאין אותה בכל עונות השנה. פשוט מאוד כיף. איך מכינים את הלוביה זה כבר מאוד מסובך, אבל גם מאוד פשוט. מרתיחים סיר עם מים, שוטפים טוב את הירק, שמים את הלוביה בסיר, נותנים לה לרתוח ולרתוח ולרתוח עד שהיא תהיה רכה. הלוביה שאתם רואים פה יש לה עוד קצת זמן, היא הופכת מהצבע הירוק שאתם רואים כאן לתוך הצבע החום ירקרק שהיא תהיה פה, לפעמים קצת צהובה. פשוט מאוד לוביה תענוג, כמו שאתם יכולים לראות, זה היה הצבע הקודם שלה וזה מה שהיא הפכה. אחר כך אנחנו נאכל אותה, נשים טיפונת מלח, אתם לא חייבים, יש כאלה שגם שמים טיפה לימון או איזשהו תבלין, ויש לכם אחלה של ארוחה. מי צריך סטייקים?